מה זה זוגיות? זוגיות זה בעצם, אני חושבת שלא מושלם לי להיות לבד, אני רוצה זוגיות. זאת אומרת, אני פוסלת את אני כאילו, אני לא יוצאת מנקודת הנחה שהמציאות מושלמת איך שהיא. כאילו המציאות מושלמת איך שהיא, אז בוא נשאר לבד. יפה, זאת אומרת שהזוגיות מתחילה מתוך מקום של, אני חושבת שהחיים לא מושלמים. יפה, עכשיו אני חושבת שהחיים לא מושלמים, ועכשיו אני מחפשת מי נראה לי הכי קרוב לשלמות, אבל הוא אף פעם לא יהיה קרוב לשלמות. את רוצה להגיע למקום שהוא יהיה מושלם, את צריכה ללכת צעד אחד אחורה עוד לפני הזוגיות בכלל. כאילו, הזוגיות מתחילה מרע לי שאני לבד, קצת רע לי, לא רע לי, אבל אני רוצה, יהיה לי יותר טוב אם אני אהיה ביחד. עכשיו, כשאתה אומר, יהיה לי יותר טוב להיות ביחד, אתה בעצם אומר שזה לא מושלם להיות לבד. להגיד יותר טוב בזוגיות, פירושו לא מושלם, שאני בלי זוגיות. עכשיו, אתה רוצה לפתור את פרדוקס השלמות, אתה רוצה שזה יהיה מושלם וזהו? לך צעד אחד אחורה, תנסה להבין למה להיות לבד וביחד זה מושלם, למה זה שווה, ואם אתה תבין למה זה שווה, אז אני לא רוצה לו את זה, כאילו אני לא רוצה את זה יותר מזה, ואז תמיד מושלם לי. אבל אם כבר נכנסת למשחק שאומר זה טוב זה רע, ואם אני בזוגיות זה יותר טוב, אז כבר נכנסת למקום שאומר אני לא אוהב את המציאות בלי תנאים. לא אוהב את המציאות בלי תנאים, זה אתה יכול להיות, אם אתה תבוא מגישה של אני אוהב את המציאות בלי תנאים, אז למה שאני אשנה אותה? למה שאני אוכל בכלל? למה שאני אזוז? למה שאני אדבר? זאת אומרת שכל הפעולה של הזוגיות, ובפרט אם אתה בתוך זוגיות ואתה מנסה לפתח את הזוגיות, זה מתוך מקום של לא מושלם, לא מושלם. כי אם זה מושלם, למה שאני אשנה את עצמי? אז אתה אומר, זה לא מושלם, אני רוצה להכיר מישהי, זה לא מושלם, אני רוצה לשנות את עצמי וכו' וכו', ואני גם מחפש את זאת שהכי קרובה לשלמות, אבל אז אפילו לא מושלמת. מושלם הכוונה שהוא משלים אותך. עכשיו, לך יש אין סוף צרכים. בעיקרון, יש לך אין סוף צרכים. את גם רוצה להרגיש מיוחדת, אבל את גם רוצה לא להרגיש יותר מדי מיוחדת. את גם רוצה להרגיש חזקה, אבל גם לא זה. יש לך אין סוף צרכים. עכשיו, ואת רוצה מישהו שכשתהיה איתו, הוא בעצם ימלא את כל הצרכים שלך הרגשיים והפיזיים וזה וזה וזה. אבל אין כזה בקטלוג. אפילו את לא יכולה לעצמך למלא את כל הצרכים של עצמך, כשיש לך שיפוטיות. הדרך היחידה להגיע למצב שכל הצרכים שלך מתמלאים, זה רק על ידי המקום של אין שיפוטיות. אם יש לך שיפוטיות, תמיד יהיה זה צורך שלא יתמלא. טוב, מי רוצה לתת סיכום? תני, את מה הבנת? מכלול של דברים. עשית את המחץ. כדי להיות בזוגיות, זאת אומרת, זוגיות זה בעצם צמצום של, של משהו שהוא בהרבה יותר רחב. זאת אומרת, אי אפשר להיות בזוגיות ובעצם לחשוב שהכל מושלם. זאת אומרת, להרגיש שהכל מושלם. שהחיים. שהחיים, כן. אוקיי. כי בעצם הזוגיות זה צמצום של הכל. כי אם טוב לך עם עצמך בעצם ב-100% ואתה שלם עם עצמך, אז בעצם למה שתהיה בזוגיות? ואם אתה בזוגיות, אז אתה יכול להיות בזוגיות בשתי אופנים. אופן אחד שבעצם אתה בזוגיות ואתה מבין שזה לא מושלם וזה לעולם לא יהיה מושלם. ויכול להיות מצב יותר גבוה. ואתה מקבל את זה במקום מושלם. ואתה מקבל, אוקיי, ובחוסר מודעות, ואתה יכול להיות שם במקום של מודעות, שאז אתה מקבל את זה בשלמות, ואתה בעצם נמצא, אתה מבין שאתה השלמות היא לאהוב את כל המציאות. לא יודע לאהוב, אל תגדירי. אבל שלמות אף פעם לא מגדירים. אל תתפלטי לנו על הלאהוב. שלמות זה שווה. אין חיסרון. אוקיי, אז בעצם אם אתה בעצם שלם עם המציאות, ואתה נמצא אתה בשלמות עם המציאות, אז בעצם אם אתה ואתה גם בזוגיות, אז ואתה עובר למצב של האין שלמות. אם אתה שלם עם עצמך ובפנים באופן מוחלט, ומשם אתה עובר למצב של המציאות לא מושלמת. קודם כל אני חושב שהכל מושלם. עכשיו אני חושב שלא הכל מושלם ואני רוצה לשפר. ועכשיו בתוך זה יותר קל לך להכיל את זה שזה לא מושלם, למרות שאתה מחפש את השלמות, כי זה דבר שמחרפן הקטע הזה. אתה גם רוצה שזה יהיה מושלם וגם אין מושלם.
ואם אתה תגיד, טוב, לא אכפת לי יותר אם זה מושלם או לא, אז גם כן נגמר המשמעות, כי כבר אז מה אנחנו עושים פה? כאילו, אין התפתחות. אז אתה אומר, לא, אנחנו תמיד רוצים להתפתח, לשאוף לשלמות. אבל זה ממרר לך את החיים, כי אתה אף פעם לא מצליח להגיע לשלמות. כי איך שאתה עולה לרף, אתה רואה, אין, יש רף יותר גבוה, יש רף עוד יותר גבוה. מה לגבי מצב שבאדם מקבל לא רק שלמות, אלא מקבל יותר משלמות? אני מגיע למצב של עודף שלמות, ואני אסביר למה כוונתי. נניח בן אדם מרגיש שהוא זכה במשהו שהוא לא, אפילו לא ראוי לו. מעל ומעבר למשהו ראוי. רגע, תשאל את השאלה בלי הדוגמה. אז מה אתה רוצה לשאול? בן אדם חי בתחושה שנניח גבר קיבל אישה שמרגיש שזה הרבה מעבר למה שמגיע לו. אוקיי. דבר לא שהוא קיבל שלמות, הוא קיבל אפילו יותר משלמות. זה אפילו עושה לא רע, כי זה גורם לו כל הזמן להיזכר שהוא לא ראוי. כן. אז בעצם אישה... אז בעצם הוא... נשאר, מסתכל רק עליה מתוך פחד בעצם. כי הוא חושב, אולי תעזוב אותי, כי אני לא ראוי, בדוגמה. ואז, זה במובן מסוים, הוא נשאר, לא מסתכל רק עליה ורק איתה, כי הוא מפחד לאבד משהו, שהוא חושב שהסיכוי שיקבל משהו אחר כזה, הוא קטן. אוקיי. ואז בעצם יש... אבל זה נושא אחר, אז בוא נעשה כל דבר בפני עצמו. בוא תיתן את הסיכום לגבי מה שהבנת לגבי השאלה שלך. הבנתי ש... אין כזה דבר שבעצם לגבי השאלה הספציפית אי אפשר להגיע למצב שגבר לגמרי או אם זה אישה לא יבזלו כל הצדדים מדי פעם וימשיכו להיות בשיפוטיות. כי אם הם מבטרים על שיפוטיות אז בעצם יש משמעות לזוגיות בעצם. המוגדרת. כן, יכולים לבחור כל דבר או להחליט להישאר לבד. ואם הם לא ויתרו על השיפוטיות אז הם פועלים, כל הזמן הם בודקים, כל רגע ורגע. הם בודקים האם האישה הזאת מתאים, אולי האישה שעוברת ברחוב יותר מתאימה. אבל אז אתה גם לא מצליח לבנות את הזוגיות. כי אם אתה כל רגע בודק, תראה, זה כמו נגיד מקום עבודה. יש לך את השלב שבו אתה בודק במה אני רוצה לעבוד, יש לך את השלב איפה אני רוצה לעבוד, ויש לך את השלב של מה אני עושה עבוד בוקר. אבל אם אתה כל יום, לפני שאתה מתחיל את העבודה, אתה תגיד, רגע, אני בכלל רוצה לעבוד פה, אני בכלל רוצה לעבוד במקצוע, אתה לא תוכל להתקדם בעבודה. יש פה את הגישה, סליחה, אתגר שנדבר עליך, שאתגר... לא, דבר אליי. כן, אליך אני לא אומר, כל רגע אני מחליט מה נכון לי, מה לא נכון לי בעצם. אפילו לא מחליט, אני עושה מה שבא לי. קצת שני עזר, דיבר על זה של... בלי שמות בעיקרון, לא משנה. שכך אני באתי, לא חשוב. יש גישה כזאת וגישה כזאת, לא משנה. הגישה שעזר הציג ש... יש, נחלק את זה לשני שלבים, עד שלב ההחלטה. משלב ההחלטה אני מחבב בעצם את ה... תקשיב, בוא נגיד שהחלטת. תקשיב משהו, נגיד שהחלטת. לצאת עם מישהי, אוקיי? ואז אתה אומר, החלטתי, אני זורק את המפתחות. עכשיו, אז נגיד, אם דברת עליך לא יפה, נגיד, ואתה אומר, תדברי לה יפה, נניח, אוקיי? עכשיו, כשאתה אומר, אני רוצה שתדברי לה יפה, אתה בעצם חזרת לשלב לפני שבחרת אותה. כשאתה אומר, תדברי לה יפה, הכוונה היא, את רואה, איזאת וזאת וזאת מדברת יפה, דברי גם את יפה. אתה מבין? תקשיב, כשאתה מהיר למישהי הערה, לא, אני מתכוון להגיד, כשמהירים למישהו משהו בקשר, כשאתה כבר נמצא בקשר, ואתה מנסה לשפר, ותמיד ביחס לאחרים. כי אם אף אחד אחר הוא לא כזה, מה אנחנו עושים? אתה אומר לה, מההיבט הזה, הייתי רוצה מישהי אחרת, שהיא יותר טובה ממך בהיבט הספציפי הזה. עוד פעם, השאלה אם אתה מטיל ספק בזוגיות כולה. אתה יכול להגיד, אה, חיסרון, מטיל ספק בזוגיות. זה כמה שקל, אה? לא, אני יכול להטיל ספק, ולהגיד, תראה, תביצים להתקפיץ סוכר בקפה, אולי לא יודעת עכשיו, אבל אני אוהב את הסוכר בקפה, אני רוצה... כן, אבל מההיבט הזה, היית רוצה יותר מישהי אחרת שכן יודעת שמה שאתה אוהב את הקפה? לא, אני לא, אני רוצה לבנות איתך את הזוגיות, יש לי עניין של קומיטמנט עליו. תראה, יש את הרף הנמוך, שאתה אומר, זה אני חייב, זה כאילו המחויב. זה אני לא מתפשר. ואם זה מתבטל, אני לא בזוגיות. ויש את הדברים האפשריים, שבהם אתה אומר, עכשיו בוא נפתח את זה, זה כבר אופציונלי. כן? אבל מה שאני אומר, אבל מה הרעיון? הרעיון הוא שאם אתה כל... יש פה... אתה גם מצד אחד שופט, הזוגיות זה תהליך רגשי מאוד מורכב, לתחזק זוגיות, בכלל לחיות זה קשה, אוקיי? אני אומר, אבל בתוך זה... כי גם מעצמך אתה מסתבך כל הזמן. אני אומר, נגיד בזוגיות יש לך קונפליקטים. כי נגיד אם אתה שופט את הבחורה, נגיד אתה שופט את הבן זוג, אז בעצם אתה כאילו גורם לו לראות ביניך לא מושלם. אתה כאילו מטיל ספק באהבה שלך אליו, כי אתה אוהב אותו בלי תנאים, למה אתה אומר לו, למה אתה מבקש להשתפר? יותר מזה, גם אם אתה מוכן להשתפר, אז בעצם אתה אומר, רגע, אז לא אוהבים אותי. כי אם אני מושלם איך שאני, למה שאני אשתפר?
מהיבט מסוים, אבל אתה אומר, לא, אני מוכן להשתפר כי אוהבים אותי, לכן אני מוכן להשתפר. רגע, אבל אם אוהבים אותי, אז למה אני צריך להשתפר? נכון. יש פה פרדוקסים של הפרדוקסים עכשיו. אתה נוגע בנקודה מאוד יפה, שאומרת שברגע שאני מנסה לגרום שיפור, אני בעצם מאבד את הביטחון בבחירה. שיפור פירושו זה טוב יותר מזה. פירושו אני רב במה. ברגע שאני שיפוטי, אתה מאבד את הביטחון במושלמות. זאת אומרת, המושלמות היא איזושהי ביטחון. לא.